בנו חושך לגרש, בידינו איזה ליגה אתם, תמשיכו. מאמין לא מפחד, את האמונה לאמר. עם ישראל, צאו לרחובות כל יום, כל יום תדעו לקדוש ברוך הוא שיש לנו את בנימין נתניהו, ראש הממשלה שלנו. אוהבים אותך. בי, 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 בי. לא ניתן לשמאל להפיל אותנו ולפגוע בנו. עם ישראל חי! אני רוצה שתישארו ככה, כי אנחנו עומדים לראות עכשיו סרטון שמאוד קשור לפנסים האלה ומאוד קשור לפחד שכל אזרח ישראלי צריך להרגיש מפני המשטרה שנגועה בשחיתות. ואחרי זה, אחרי הסרטון הזה, תעלה לכאן יערה זרד, מישהי שתספר לכם איך היא חוותה על בשרה מה זה אי צדק מול משטרה. קבלו את הסרטון חברים.